7:31 עכשיו, איתנו דוקטור יוסי ביילין, פעם יושב ראש מרץ. בוקר טוב לך. בוקר טוב. תראה, אפילו מפלגת השמאל היחידה שמגדירה את עצמה עדיין מפלגת שמאל, מרץ, המפלגה שעמדת בראשה, ביטלה במצע שלה את הסכמי אוסלו. היא מציעה עכשיו מסע ומתן עם הפלסטינים על פי מתווה חדש שיחליף את הסכמי אוסלו בהסכמה. מה זה אומר על הסכמי אוסלו שאתה היית בין האדריכלים שלהם? מה זה אומר על מרץ? אני חושב שהרבה אנשים פשוט לא מבינים מה זה הסכמי אוסלו. הסכם אוסלו היה הסכם לאוטונומיה לפלסטינים, ברוחו של הסכם קם דיוויד של בגין וסדאט, שיועד לחמש שנים. לא, ושם דובר בהסכמי בגין-סדאט על אוטונומיה לערביי ארץ ישראל, והסכמי אוסלו הולכים הרבה יותר רחוק. לא. ממש לא, אנחנו השתמשנו באותה מילים. זה הסכם לחמש שנים, שאני אגב לא הייתי הולך עליו. שהסתיים בהקמת מדינה, לא? מה פתאום? אין שום מזכור של מדינה בהסכמי אוסלו. אנחנו דיברנו על רשות פלסטינאית לחמש שנים, שתסתיים ב-4 במאי 99, שזה כבר יותר מ-12 שנה. ושבסוף התקופה הזאת יהיה הסכם קבע, שבהסכם הקבע יבוא לידי ביטוי חמישה נושאים שעליהם דיברנו, שקשורים בביטחון, בגבולות, בהתנחלויות. אגב, המילה המדינה לא מוזכרת גם בין הנושאים שבמחלוקת בכלל. זה לא הוזכר שם. עכשיו, מה שקרה זה שהסכם אוסלו שבהתחלה הימין מאוד התנגד לו, והשמאל הוביל אותו, הפך להיות במשך 20 השנים האחרונות, בוודאי במשך ה-15 השנים האחרונות, עיר המקלט של סרבני השלום בישראל. הם אומרים, מה אתם רוצים? יש הסכם אוסלו. אז יש בתקציב של השטחים נושאות מדינות התורמות, נורווגיה ואירופה ואמריקה, הביטחון של השטחים הוא תוצאה של תאום בין צהל לבין כוחות הביטחון הפלסטינים. הניהול האזרחי, בריאות, חינוך, מים, ביוב, נעשה לידי הפלסטינים, ולנו יש מעטה של הסכם שמאפשר לממשלות של ימין להמשיך בהתנחלויות. מה יכול להיות טוב טוב מזה? ואז מה שקרה כאן, זה הפרדוקס ההיסטורי. היום הימין נאחז, תגיד היום לנתניהו להפסיק את הסכמי אוסלו, הוא יאמר לך בשום פנים ואופן לא. הוא היום מחזיק את הסכמי אוסלו בציפורניים, כי זה מה שנותן לו להמשיך את הסטטוס קוו, ועוד יכול תמיד להגיד, אני קורא לפלסטינאים לבוא לשלום, והם מציגים תנאים מוקדמים. לכן אין היום דבר יותר נוח מאשר הסכמי אוסלו לממשלת הימין. כלומר, גם אתה שעסקת בהשגת הסכמי... זה לא גם אני, אריה, זה קודם כל אני. אני אומר, אתם לא מבינים על מה מדובר. הסכמי אוסלו צריכים לעבור מן העולם. הם לא צריכים לעבור מהעולם. כדוק, כמו שאמר פעם ערפאת. זה כמו שמישהו בונה פיגום, ואנשים אומרים, אתה בנית את הפיגום הזה, למה אתה רוצה להרוס אותו? משום שהפיגום הוא פיגום לחמש שנים, לא ל-20 שנה, לעזאזל. מה, באמת מישהו חשב שההסכם הזה לחמש שנים יהיה ל-20 שנה, וייתן יד לכל מי שרוצה להתנחל בשטחים ולהגיד, יש לי הסכם, לכן מותר לי לבנות שם? אנחנו הראשונים שאומרים. אגב, לא, זה לא דבר חדש, אני אמרתי את זה גם אצלך בבוקר באחד הבקרים. הסכם אוסלו מזמן היה צריך להיגמר. מדובר כאן כמובן בהסכמה של שני הצדדים להפוך אותו להסכם קבע, אבל מה זה הסכם אוסלו? זה חמש שנים שמביאות להסכם קבע. כיוון שהסכם הקבע הזה עדיין לא קרה, אנחנו אומרים, תפסיקו את הסכם הביניים, תלכו להסדר הקבע, או להסדר ביניים נוסף אם אי אפשר. ואני אומר ככה, הרי לפי הסקרים נתניהו ראש הממשלה הבא. עכשיו, למה נתניהו מוכן? הוא לא מוכן להסכם ג'נבה, הוא לא מוכן לפרמטרים של קלינטון, הוא לא מוכן להסכם שבו באמת נוכל לחיות בשלום עם שכנינו ולפתור את הבעיה הדמוגרפית. הוא מוכן כנראה להסכמי ביניים. גם מרץ אומרת, אוקיי, במצב הזה נלך להסכם ביניים שיוביל להסכם קבע, בהסכמה כמובן עם הצד השני, אבל לא להשאיר את המצב הזה שרשות פלסטינאית שהיא באמת נותרה רק עיר מקלט. אוקיי. אני חושב שהבהרת את העניין היטב. יוסי ביילין, אני מאוד מודה לך. תודה לך. בוקר טוב.